הכבשים, ללוחמים אני שולח. עטים בשרם של הכבשים, המלך תמיד לוקח. אחד לוחם הוא בחרבו, ואחד הוא נפלו. אדם לאדם זה, והבן שלי כבשה. מיד, דש ירחות פניך. מיד, הנביא שמואל, איזה כבוד! תודה, תודה, תודה. האם את אשת ישי? עוד קדושתו. הרי היית פה אתמול, ומאז לא התגרשתי. הוא היה סרט בזיקרש, מתי? לא התגרשתי. ברוך השם, ברוך השם. רגע, כאן דומה לי באמת הייתי פה אתמול. להיות השם, ודיברתי בעלך. אכן, רצית לראות את בניי, כי מבניו של בית ישי ייבחר המלך. איך את יודעת את זה? כי היית פה אתמול. אני הייתי? אז למה הלכתי? כי לא מצאת המלך מבניו. אז למה באתי עוד פעם? עוד קדושתו אינני יודעת. אז למה אני כל מיני הולך? בחלומי, לפתעה פתאום, סדורי, מופיע לי כבשה. ככה היא אמרה לי. ואני גם כן אני אמרתי לה. אמרתי לה, היי היי, היי היי, היי היי. עוד הכל חרוף, ועדת לי. תשאירי מה אני הבנתי. מה הבנת? תשאירי אותי מה אני הבנתי. נו, מה הבנת? שום דבר, וואלה, פרק שליט מה אני פיצצה לי את הראש שלי. מה את היית מבינה מי? אבל בבוקר, נפיתה פתאום. סנואל, הופיע אלי. אמא, אני יוצא אליו. הוא. דוד? לא, מה לי יכולים, לא? לא, תושתך, יש כאן טעות. הילד לא... הוא... איך? רואה צום. הוא לא יכול להיות מלך. לא, זה לא מה שאתה מחפש. נכון. אבל זה מה שהוא מחפש. מלך? אני? הנביא שמואל, אני רואה צאן. היי, מה רגיש, עקב? מה אני אגיד מלך כפר עליך כשתהיה מלך? תישאר רואה צאן. אני אהיה מלך. עכשיו כבר אני קום סלמה, למה אני צריך לזוז? איש לי תפילות לבקש, תינוק שרועש, מטבוחה על האש. יצא לי חרוז, אולי אני משורף ואני בכלל לא יודע מי זה. אבל אני נביא, אז מי ידע? תביא עוד, אתה עם השטות האלה, אני חייב לזוז. אני אהיה מלך. אני אהיה מלך. אני אהיה מלך! אמא, אני אחזיר את ירושלים לעמי, והכי חשוב, אני אבנה את בית מקדשו של אלוהים. אני יוצא את שדה הקרב לספר לאחיי הלוחמים. דוד, אתה לא מספר, גם לא לאחיך. זאת נבואה שתגשים את עצמה. יש מלך בישראל, שאול שמו. דינך יהיה מוות אם הוא ישמע את קולך אומר זאת. שמור הנבואה הזאת מפיך ותישמר מצרות. טוב, אמא. אני יוצא לעמק האלה. יש קרב בפלישתים, לראות את הענק. שתי אמות בסרט. אל תדאגי, אמא, יש לי מקום VIP ביציע. ביי! נסתרות הן דרכי האלוהים. אבל הפעם, בהחלט צריך זכוכית מגדלת. עבדים של אלוהים חסרי שם, יהודים, פחדנים, בפעם השישית אני מציב לכם אתגר, גוליית, אלופם של הפלישתים, אתם מתפארים באלוהים שלכם שיכול להזיז הרים, אבל הוא לא יכול לשלוח אחד מבניו שיגן על כבודו, בושה וחרפה, פחדנים, עמדו מול גוליית! אתה תודה, כל יום יש חרן עליך, ושום עליך,
קבלו, חוזרים לאהובה. רוץ לסיר, רוץ ולהר, רוץ לביקה, עד שחקן. בוא נעד, תומתמת. או, תן לי כוח. את אמרת משהו? לא. ואת? ירחם. את אמרת משהו? אמרת שיהיה רומנטי, נשב לבד בבית קפה. מה, לא, מה, אתה לא רוצה הפוך? תכף אני מביא לך הפוכה לפנים, יאללה, יאללה, עוף לי. או, תן לי כוח. כוח? כוח למה? לנצח אותך. לנצח אותי. עם מה? עם שיר למעלות. עוד פעמוי. נשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. יבוא מהרופא שיטפל בך אחרי שאני אגמור איתך, יאללה אור. עזרי מאים השם. מי זה? עזרי מאים השם. איזה בית חולים הוא עובד, תגיד, אה? יש לשמיים בארץ. אז הוא בטח יוכל לשפץ לך את הפרצוף אחרי שאני אסיים את העבודה. הנה לא ידעו ולא אישן שומר ישראל. בוא נעזר לך את השם. השם שלך ואתה ואתה. יהודי, זה הסוף שלך. נתתי לך כדי לנצח. לא עברתי הכל כדי להפסיד. לא עברת הכל כדי להפסיד. אז בשביל מה באת קטנצ'יק? בשם האלוקים. לא אפור את ראשי בחול. לא אמעד ולא אפול. תפרוס כנף ותעוף לירח. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך, לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם. כמו ילדים שמונה ואל תעזור, תן לנו אור ושמחת נאורים. כאילו, אבא? אז מה אם הוא המלך? יונתן, תפסיק לסרוב ותעזור לי. יש מזל שאלוהים לא עשה לי אישה. ממש מזל. הוא בטח ענק הדוד הזה עם ראש ענק וידיים ענקיות ורגליים ענקיות ו... טוב, שם לא אכפת לי. אבל מה, אני הפרס למנצח גוליאת? אתה לא חושב שאבא הגזים? אין לי בעיה להקריב את גופי למענך אחותי. זאת אומרת אם זה הכרחי. רעיון מצוין. מה? תקשיב לתוכנית אחי היקר. כשיכנס לכאן הדוב יערות הזה, אני אהיה בת המלך שקשורה מאוד לאחיה, שמאוד מאוד מאוד אוהב גברים. אוי, באמת? נראה לך שהוא יקנה דברי הבל שכאלו? אם תמשיך לסרוג אז כן. תקשיב להמשך.
בזמן שאני והוא נכיר, אתה תחזר אחריו ותילחם על ליבו. סליחה, גברים ענקיים זה ממש לא הטעם שלי. וכאילו, יונתן. אוקיי. אני מבטיחה לך שתוך דקותיים הוא יברח מפה בבהלה ווופ, אני שוב רווקה. אני לא מאמין שאני מקריב את עצמי לרוצח ענקי סדרתי. שלום, שמי דוד. רוצח ענקים סדרתי. הכל בסדר? תשכח מה שדיברנו, התוכנית מבוטלת. לא היא לא. כן היא כן. על איזו תוכנית מדובר? תוכנית? כן. התוכנית לקרב ביני לבינך. שמי יונתן, בן המלך. בהחלט נראה כמו נסיך. אימא. כמדומני, אבי שלח אותך אליי, שנוכל להכיר בטרם להתחתן. זאת חובתי. חובתך להתחתן? אישה כמוך? בת מלך לא חייבת להתחתן עם מישהו כמוני. אני אבקש מהמלך לבטל את החתונה. רעיון מצוין. לא, לא, אבא יכעס, הסכם זה הסכם. ואתה, יונתן, מה דעתך על ההסכם? אין לו דעה, הוא נשוי. יחסים פתוחים. יש לו ילד. אצל האמא. הוא נסיך. שמחפש אהבה. די, דוד. לא ראוי לשר צבאות בצבא המלך ש... שמה? שישאר רווק. אני רוצה שתתקבל פה החלטה. באיזו צד האהבה? רק איתך מרגישה שזה מושלם להיות עוד חלק בעולם שלך באהבה שלך ורק איתך אני מרגיש שזה מושלם להיות עוד חלק בעולם שלך באהבה שלך ואת הבעצור, אקדש אותך